Happy Daylight Warriors, Zohar Behar, verse 69. ובגין דה חובה דאדם עבר, על ויצב אדוני אלוהים ועוקמוה. אין צו אלא עבודה זרה. העבר עלה ארכיב לבטיפת תרח, דווה רתח לקודש בריחו, דעבר על צו מעבודה זרה. הדר בתיובתה, ותבר צולמין דעבודה זרה. וכל מזונה דילה, הוא תקין במה דחב, ותבר חובה, ובניינה בישה. דבנה ואמליך לה, לקודש בריחו, ושכנתה. על עלמה. Verse 70. במאי, בגין דקדיש שמה התברך ברבים, ועל בנורה להתוקדה גרמה, לקיים בפסילי אלוהם תשרפון באש, ולא עוד אלא די לאבוי תרח אהדר בתיובתה, ועיל לה ולאימה, ולכל מראה דהו דרה בגן עדן, והכי התלבן בנורה כחספה, דאי היא מוניתה, דמלכה ושיקר לה בעופרת, עיל לה בנורה, ונפק העופרת לבר, ישמעאל, ובגין דה נפק, מצחק ועבודה זרה, והשתער אדם מלובן, והי איהו שינוי השם, דחד התגלגל אדם, בעה למעבד לה שינוי השם, שינוי מקום ושינוי מעשה. Verse 71. לבטר אתה יצחק, והתתקף ב, מחובת עניינה, דיתמר ב על האדם, דדה שפיחות דמים, ודה גרם ניסיונה דיצחק, בסכינה, והתברר ב, כמן דבריר, אוכל מגו פסולת, ונפיק פסולת לבר, עשיו שופך דמים. Verse 72. לבטר אתה יעקב, וארכיב לבלבן, והתעבד העבד לגבי. הדה עוד הכתיב, העבדך 7 שנים ברחל, ובהי סיבה דאחלף לה באחותה, עבד 7 שנים אחורנין, לאפקה תרן טיפין דזרק אדם, באתר נוכראה, ודה גילוי עריות, והי איהו לאמור, ואפיק לון מן לבן הארמי נחש. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.